היום תגיע להצבעה בקריאה ראשונה הצעת החוק שאני עמל עליה סלח כבר לא מעט זמן. הצעת חוק מובנת מאליה לכאורה, משהו שאולי תשאל איך זה לא היה עד היום, כמו שיש בהרבה מדינות אחרות. אסור לנקוב במחיר בשום רשת מזון, בשום מרכול, בשום מקום, במעות שאינם במחזור. זאת אומרת, כל ה-9.99, 9.95, אתה לא יכול לקבל לא אגורה בחזרה, ולא 5 אגורות בחזרה, אבל מותר. אני עמלתי על הדבר הזה. מה? ההצעה כוללת גם את בנק ישראל? לא, תראה, אנחנו נחריג בהצעה, למשל, עסקאות שאפשר לשלם עליהן באשראי, או כל מיני אינטרנט וכאלה. אני מדבר כרגע על סופרים, על מרכולים, על דברים שאפשר, על מקומות שאפשר לשלם בהם במזומן, ואתה בא וקונה משהו ב-9.95, ואי אפשר לקחת ולהחזיר לך 5 אגורות בחזרה. אגב, יש פה גם שאלה אחרת, אני מדבר פה מטעם הגנת הצרכן, אתה יודע, דין פרוטה כדין 100, שילמת, מגיע לך כסף בחזרה, יש פה גם עניין אחר. שמלא לצרכן זה עסקה קטנה, למרות שהרבה עסקאות קטנות זה הרבה כסף. אבל המוכר, הרבה עסקאות שהוא לא מחזיר עליהן 5 אגורות וכולי, הן נרשמות, הוא מקבל את הכסף, זה לא נרשם בקופה, כי בקופה רשום, לאן הולך כל הכסף הזה? יש פה גם קצת כסף שחור, יש פה אולי, אני לא יודע מה, הונאת מס, יש פה דברים הרבה יותר גדולים. ולכן החוק הזה חייב להיות חוק במדינת ישראל. אני עברתי, מוסי, לא תאמין, טלטלות. היו התנגדויות לחוק הזה. בדיונים בוועדת הכלכלה ובזמנו על זה שיש תקנות בעניין ולמה לחוקק אם יש תקנות. אנחנו גילינו, גם הצוות שלי בזמנו בראשות בוסטן דורון, הלכנו ומצאנו שאגב בעיקר בפריפריה, הפריפריה גם הגיאוגרפית אבל גם החברתית, בבני ברק, בירושלים, בצפת, קריית שמונה, באופקים, במקומות שבהם הציבור יותר חלש, שם לא כל כך אוכפים את זה. ששאלתי את האנשים ממשרד התמ"ת כמה דגמתם, אמרו לי 5,000 עסקים. כמה עסקים יש בישראל? 550,000. זאת אומרת שלא דגמו אפילו אחוז מהעסקים, ואני יודע שגם אם משרד התמ"ת או הכלכלה עושה עבודה של אכיפה, היא לא מספיקה. אבל גם אם יש אכיפה, ממה נפשכם? כי אני אומר, ברגע שהדבר הזה לא יהיה תקנה, כי לעבור על תקנה אפשר, ברגע שמוכר או מוכרת ידעו שזו עבירה פלילית לנקוב במחיר שאי אפשר לתת עליו עודף, הם ייזהרו עוד פעם ועוד פעם, ולכן הדבר הזה צריך להיות בחוק. גם פה הגדילו ובסעיף ד' אני חושב לחוק הגנת צרכן, אמרו שכבר יש חוק כי רשום שאסור להטעות את הצרכן או משהו כזה, ובתוך זה מצפים שהמוכרים בישראל, הרי כל אחד יש לידו יועץ משפטי, יבין שאסור לנקוב, ובגלל האפור הזה שיש, יש להם היום הרבה תביעות בבתי משפט ממוכרים שנקבו במחיר, אבל אומרים להם לא הבנו מהחוק שאסור לנו. ולכן גברתי יושבת הראש, אני מסיים, היום יעבור החוק הזה ברוך השם, הגיע הזמן בקריאה ראשונה, ואני מקווה שבקרוב גם בקריאה שנייה ושלישית נשים קץ לנקיבת מחירים באופן שהוא מטעה, באופן שהוא גונב כסף מהציבור. יהיה סוף ל-9.99, סוף ל-9.95, וכשרואי פולקמן יקנה לילד שלו צעצוע ב-9.99, הוא לא יוכל לא לקבל את העודף, כי הוא או ישלם 9.90 או ישלם 10 שקלים. זה גם בסדר, ובא לציון גואל. אני מודה לכל צידי הבית, קואליציה ואופוזיציה, שתומכים בחוק החשוב הזה, ומבקש מכם להצביע בעדו. תודה, גברתי יושבת הראש. תודה רבה לחבר הכנסת חיליק בר. רבותיי, אני חורגת מהכלל. סליחה. אני רוצה להודות לידידי הטוב, יו"ר ועדת הכלכלה, איתן כבל, שסייע בידי בוועדה, גם לעשות טיפה שכל, גם לאלה שהתנגדו, לגורמים המקצועיים, שבהחלט אנשים טובים. אז תודה לאיתן כבל, לידידי הטוב. תודה מתקבלת. אני קצת חורגת מהכללים, כי פשוט אני חושבת שזה לא ראוי עכשיו להקריא את 42 שמות שיש פה. יש מישהו באולם שרוצה לדבר? לא. רבותיי, אנחנו עוברים להצבעה. וכעת נצביע על הצעת חוק הגנת הצרכן, תיקון מספר 59, איסור פרסום ונקיבה של מחיר בשטרי כסף או במאות שאינם הילך חוקי, התשע"ח 2018, בקריאה ראשונה. מי בעד? מי נגד? נא להצביע. כולנו, לא? כולנו, לא הרואי. אתה, השר ואני. 12 חבר כנסת בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אני קובעת כי הצעת חוק הגנת הצרכן תיקון מספר 59 עברה בקריאה ראשונה ועוברת לוועדת הכלכלה, יותר נכון חוזרת לדיון בוועדת הכלכלה להכנה לקריאה שנייה ושלישית.